בוקר טוב. היי, בוקר טוב. שלום, וואו, תתחדש, איזה יופי. תודה רבה. יועץ המסעדות שנשבע לי שהוא לעולם לא יפתח מסעדה, והנה נשבע. כן, כמו שאומרים, never say never. כבר שנים שדניאל מלווה פתיחה של מסעדות, כותב תפריטים מקטנות ועד גדולות. לפני חודש הוא פתח ביסטרו ישראלי בהוד השרון. כשאתה כותב צרוב על הפלן שלקת ירוקים בשום ושמן זית, קרם מרק ועגבניות צרופות, איזה שמן זית זה? יש לי בלנד שאני משתמש בו מבית בד בצפון. כשאתה אומר בלנד, אתה לא מתכוון שערבבת סויה וקנולה עם שמן זית. בוא תראה לי את השמן זית שלך. בוא נראה אותו, בוא נראה. אחרי זה אני אראה לך את שלי. שמן נבלי של בית בד פטורה, זה שמן שזכה בפרסים בתחרויות בינלאומיות. ההתמחות של דניאל, בין היתר, היא לדעת כל טיפת שמן, כל גרידת תפוז, כל חתיכת סלק במנה, כמה היא עולה, ואיך מתמחרים נכון, כדי שלא יהיה יקר מדי, אבל המסעדן לא יפסיד כסף. כשאני בונה תפריט למסעדה חדשה, תמיד באמת יש את השאלה איזה שמן זית להשתמש. לא תמיד צריכים להשתמש בהכי טוב והכי יקר, כמו במקרה הזה. כן, במנות שיש לזה משמעות, אני כן ממליץ על הכי טוב שאפשר. אני נגד לחלוטין להשתמש בדברים בטעם. אני גם צריכה לטעום את זה? כן, בטח. אוי, זה לא נראה לי משהו שאני רוצה לטעום. אז מה יש כאן באמת במכל השמן בטעם? אפילו יותר גרוע ממה שחשבתי. יותר גרוע ממה שחשבת? למה? תקריא לנו. מופיעה פה המילה זית, אין לזה שום קשר לזית, רכיבים 99% שמן סויה מזוכח, צבעי מאכל, חומרי טעם וריח. זאת אומרת שאין לזה... לא עבר ליד זיתים, לא נפל שם זית בטעות. אולי בדרך המשאית עברה ליד איזה מטע זיתים. אין לזה שום קשר לזית. אז איך תדעו אם הגישו לכם במסעדה או בדוכן מזון שמן זית בטעם של זיתים? האמת היא שאי אפשר לדעת, צריך פשוט לשאול.